היי חבר'ה, קוראים לי טטיאנה. אני לא מאמינה שאני שוב מקליטה וידאו בעברית, כי 5 חודשים כמעט לא דיברתי בעברית. אתמול או היום, פורים, אני לא רואה טלוויזיה, אמרתי לכם, מי שהקשיב אותי קודם בסרטון שעבר. אבל יודעת במקרה שפורים הגיע, זה נראה לי חג היחיד שאני אוהבת, כי אני שומעת צחוק של הילדים. צחוק נקי כזה, עם התקווה, עם האמונה. את מי אני מזמינה לבית קפה שלי? את מי שזקוק בריפוי נשמה. אני פשוט מוסרת מסר למי שזקוק לריפוי נשמה. ובית קפה שלי קסום, כי אני לא מכינה קפה לאף אחד, אני מכינה מידעים למי שצריך כמוני, לאנשים כמוני שזקוקים בהם. אז אתם מכינים קפה, אני גם, שאני אמסור לכם מה שאני הייתי צריכה למסור, אני גם אכין לי קפה. אבל בינתיים אנחנו בפגישה, יש לנו מסיבה לשם הפורים. למי צריך לרפא או לרפות את הנשמה? לאנשים שנשמה בוכה, לאנשים שמרגישים פצע בנשמה, כמו חור כזה גדול, ולפעמים יש הרגשה שמישהו מושך את הנשמה החוצה, וזה כן מסוכן. אני יודעת לטפל בזה, אבל לא יודעת האם אני אתחיל לקבל פרטי. לא יודעת בינתיים. בינתיים אתם יכולים לשמוע את הוידאו כמה שאתם צריכים, אתם כל פעם תקבלו רוגע ממנו, כמו שאני עכשיו מייצרת אותו ומקבלת רוגע. חוץ מרוגע מקבלים גם אנרגיה נקייה, שזה כוח לחיות ולהמשיך הלאה. והרגעת חרדות למי שזקוק. ועל מה נדבר היום? נדבר על החרדות, כי קיבלתי חרדות כאלה חזקות שהייתי צריכה לטפל בהם, ואני פשוט היום בווידאו הזה ממשיכה טיפול, אבל בגלל שמשעמם לי כבר לרפא את עצמי לבד, אז אני מזמינה להצטרף את מישהו שגם מרגיש חרדות. אנחנו היום נעשה ניתוח לחרדות ונשאל את המלאך בשם קריון למה חרדות באים לחיים של בן אדם. אתם מקשיבים, מתחברים לקול שלי, ואם אתם מרגישים שזה עושה לכם טוב, אתם נשארים. אם יש לכם חוסר אמונה או משהו לא נותן לכם לשמוע את זה, אז כנראה לא הגיע הזמן. אני עובדת רק לאנשים שזקוקים בזה. אז ככה, חרדות. למה באים החרדות? חרדות, קודם כל, זה תדר. לכל דבר בעולם הזה, בכל דבר בבריאה, יש תדר. אנחנו כולנו בוויברציה, כל בן אדם יש לו ויברציה מסוימת, והשוני בין האנשים זה שוני של הוויברציות שלהם. יש ויברציות נמוכות שהבריאה כבר לא נותנת תמיכה לאנשים האלה, זה ויברציות שאנשים מתחילים להיות חולים, לא מבינים למה,
השליליות נופל, כל המודעות בשליליות, וכמעט בקיצור שליליות. ויש אנשים בוויברציה שתדר של הוויברציות שלהם מאוד גבוהה. זה אנשים בדרך כלל בריאים, אם הם לא נותנים להיכנס לווירוס של אנשים שבתדר נמוך. אוקיי? אנשים בפלוס, שתדר שלהם מאוד גבוה, הם בדרך כלל משתדלים להיות בחברות מסוימות, שפלוס מינוס הם כולם אותו דבר, והם כמעט לא נותנים להיכנס למרחב הזה לאנשים עם תדר נמוך. למה? כי תדר נמוך זה כמו וירוס. תדר נמוך זה כמו וירוס. בן אדם שיש לו אחוז שליליות, המסה קריטי של שליליות שלו מאוד גבוה, שהוא כמו וירוס לאנשים שהם המהות שלהם זה תדר גבוה, ואם וירוס הזה נכנס לחברה עם התדר גבוה, הווירוס הזה לאט לאט מוריד את התדר, ואנשים מתחילים לצעוק, להתעצבן, לייצר רכילות אחד נגד שני, להיות במחקרים של התחת של האחד של השני. בקיצור, הווירוס הזה קטן, הבן אדם עם השליליות במסה גבוהה יכול לגמור את החברה שלמה. אוקיי? אוקיי. מה צריך לעשות? קודם כל, אני כמו מטפלת אנרגטית, נתחיל ממני. לא צריכה לקחת אנשים האלה בטיפול. לא חשוב אם זה קרובי משפחה אפילו. כי כל פעם שאני מקבלת בן אדם הזה לטיפול, הבן אדם עם תדר נמוך גורם לזה שתדר שלי, שהוא די גבוה, כי אני עובדת על זה כבר שנה רביעי, בשביל שלא למות. ואם אני מטפלת בבן אדם עם תדר נמוך, בשביל להשוות תדר איתו, אני צריכה להיכנס לתדר שלו, ואני יכולה לא לקום בחזרה, אוקיי? איזה סימנים? אצל בן אדם רגיל אותו דבר. איזה סימנים? נגיד, בן אדם רגיל, לא מרפא אנרגטי. בן אדם רגיל, מה אתם מרגישים? יש לכם, נגיד, פגישה עם קרוב משפחה, או עם הקולגה, או עם הבוס. אם אתם נכנסים ורועדים כמו משוגע, ולא מבינים מה קורה לכם, למה כל הגוף, למה כל המודעות שלכם רועדת, זה רק אומר שבן אדם מולכם, שגורם לפחד שלכם, יש לו תדר נמוך, והוא כמו וירוס עכשיו מדביק, כמו קורונה, נדבק עליכם, וגורם לזה שאחרי פגישה כזאת או לפני פגישה הזאת, אנשים עם תדר גבוה הם בדרך כלל מרגישים איתה מה מחכה להם, ומתחילים להיות בסטרס טוטלי כבר לפני פגישה, אוקיי? אנשים עם המודעות יותר נמוכה, נגיד, הם מרגישים הכל בזמן הפגישה, ואחרי פגישה הם פשוט חולים, לא יכולים לצאת מהמיטה, בקושי הולכים לעבודה, הראש מסתובב, רגליים חלשות, גוף חלש, בן אדם חושב שהוא אכל משהו רע לי, הוא באמת אכל משהו רע לי, אבל רעל אנרגטי היה, אוקיי? רעל אנרגטי. זה מה שקורה. מה עוד אנחנו צריכים לדעת? רעיון, מה עוד אנחנו צריכים לדעת? שבעידן חדש, באותו זמן, באותו מציאות, פועלים הממדים שונים. ממדים עם אנשים שיש להם תדר נמוך,
ובהדרגה, אוקיי? יותר גבוה, יותר גבוה ויותר גבוה. הרבה אנשים האלה הלכו בקורונה. הלכו הרבה. היו צריכים לעזוב את העולם הזה. החלק מהאנשים בדרך, כי חלק הזה לא מסוגל לתת לאור מבריאה להיכנס בשביל לתקן מודעות ובשביל לתקן מסה קריטי של המינוס למסה קריטי של הפלוס. האם צריך להציל אותם? כמה ששכל של בן אדם רגיל אומר תצילי, זה כמו קורונה. פשוט נדבקים משליליות, ואחר כך יכול לקחת 5 חודשים, במקרה שלי, ואני בן אדם של הידע, 5 חודשים שלא בא לכם לעשות כלום, שאתם באנרגיה של 0, ואתם כבר מבקשים כל המלאכים שלכם שיצילו. כי לא בא לקום מהמיטה, לא בא לטפל בעצמכם, לא בא לעשות שום דבר. אפילו שיש לכם כלים, הבן אדם בתדר נמוך שעזרתם לו במקרה, שזה קרוב משפחה בדרך כלל, זה יכול להיות חבר, זה יכול להיות בוס, זה יכול להיות שכן. עזרתם לבן אדם שהיה אסור לעזור, נדבקתם בווירוס. וירוס חזק. חוסר כוח, אוקיי? חוסר אמונה, חוסר תקווה. לפני שהתחלתם לעזור לבן אדם הזה, הייתם מלאים חיים, הייתם עם הרעיונות, הייתם עם המטרות, ואחרי שעזרתם לבן אדם, ואני במקרה שלי הפסקתי לעשות מדיטציות שמנקים את המודעות, נפלתי 5 חודשים, אוקיי? וכמו מטומטמת, התחלתי שוב לעזור, ופשוט תפסתי את זה מהר. לקח קצת זמן. בן אדם רגיל יכול למשוך את זה גלגול אחרי גלגול. בן אדם עם הידע תופס, אבל כל פעם יותר קל לצאת. להגיד לכם שזה קל, לא, זה לא קל, כמעט נגמרתי. אבל מספרת לכם מהות. מהות הזה, מה שאני מספרת לכם, זה לא ידע שלי, אני פשוט עכשיו בקשר עם הקריון. מי שלא יודע מי זה, זה מלאך שלמדתי להתחבר בשביל לקבל אינפורמציה שאני לא יכולה לבזבז עכשיו חתיכת חיים שנשארה לי, להיכנס לאוניברסיטה שבכל זאת יהיה מלא דברים שאני לא מבינה, ואני כן אוהבת להבין כי הגעתי לגבול, כן? או ללכת ללמוד או ללכת למות. אנשים כמוני על הגבול רק עושים בחירה, אני אמרתי אני מעדיפה ללמוד וללמד את מי שצריך לשמוע. כמו שמלמדים אותי, ככה אני גם נותנת מידעים, זה לא מידעים שלי, אני נותנת אותם למי שזקוק. ומטפלת גם בעצמי, כי גם קיבלתי פחד, נדבקתי מבן אדם שבתדר מאוד מאוד נמוך, בן אדם מאוד מאוד חולה, קודם כל חולה במודעות, בבדיקות, הכל בסדר, אבל תמיד שאני עוזרת לבן אדם הזה, נסגרים כל הדלתות, גם בשבילו, גם בשבילי, רק שתבינו. עד שאני לא מטפלת בו, הכל הולך נורמלי. זה פשוט כמו קסם, זה כמו מיסטיקה, אבל זה סימן. יש אנשים כאלה, אם על ידכם יש בן אדם כזה, זה יכול להיות אמא שלכם, זה יכול להיות בת שלכם, זה יכול להיות בעלכם, או אישה שלכם, או שכנה שלכם, או חברה, או חבר, לא חשוב, בוס שלכם. זה אנשים שאחרי שעזרתם להם, או אחרי שעבדתם איתם, אתם פשוט חתיכת זבל שרק לזרוק, וגם לבית הקברות אין לכם כוח להגיע. זה די רציני. יש לי פרקטיקות, יש לי טיפולים שאפשר לנקות את המודעות, סך הכל זה מה שאני עושה לעצמי, או לאנשים שפונים.
אבל הייתי בכזה מצב שמה שחלמתי פעם לקבל אנשים ולעשות טיפולים האלה שלמדתי מאוד קשה בשביל להציל את עצמי. לא רציתי לראות את אף אחד, פשוט לא נתתי כמעט להיכנס לאף אחד, חוץ מלשכנים לשלם ועד בית. כי לא היה אנרגיה, זה או למות או לסגור כל הדלתות ולא לדבר עם אף אחד ורק לעשות טיפולים שלמדתי במקרה לעשות. ועשיתי אותו טעות, עזרתי לאותו בן אדם שכמעט גמר אותי. בדרך כלל אנשים כאלה שגומרים אותנו זה 3, הכי קרובים, הכי אנשים שיש לנו סנטימנטים עליהם. למה הם גומרים אותנו? זה שיעור קרמטי. אנשים שאתמול היו נותנים לנו תמיכה, היו מכבדים אותנו, היו נותנים לנו ערך איזה שהיה מתאים לנו, היה איזון בינינו ובין האנשים האלה. מחר מצילים שאתמול הצילו אותנו, למחרת אתה קם בבוקר, אתה רואה אויב מולך ואתה מוכן ללכת לבית משוגעים, כי אתה לא מאמין שזה קורה איתך בכלל. למה לא מאמין? כי זה מציל שזמן מסוים או שנים ארוכים הוא היה מציל אותך, ומתי שהוא הפסיק להציל אותך, הוא היה משחק שמציל אותך, ואתה כזה פרייר שפשוט לא הבין את זה. אני במקרה הייתי פריירית כי הייתי פתוחה, נאיבית. אני חשבתי שכל האנשים כמוני כולם מנסים לעזור כמו אחים אחד לשני, אבל כמה שיותר הייתי חיה, כמה שיותר הייתי מבינה שמשהו קורה שאני לא יכולה להבין למה קרובים הורגים אותי. הורגים מתחת לשטיח. ככה בדיבורים הכל בסדר. אני המשוגע, אוקיי? אבל מתי שהייתי עובדת עם האנשים אחרים, לא היה דברים כאלה. היו כמה אנשים בין הלקוחות שאני פשוט הוצאתי אותם מהעסק, כן? אבל מי שהיה גומר אותי זה קרובים שלי. קרובים או אנשים שאני אוהבת, או זה היו ידידים מסוימים שהיה אמונה, ופתאום אתה לא מבין מה קורה, ופתאום אתה מבין שלבן אדם לא היה כוונות הנקיות, ופתאום אתה מבין שבן אדם שמלכלך אותך כל פעם בא לבקש עזרתך, כי רק את יכולה לעזור לו, ואחרי שאתה עוזר לו, הוא ממשיך ללכלך. אז סביבתך נסגרים כל הדלתות, ובן אדם ממשיך הלאה. עד שאתה מטפל בעצמך, עד שאתה איכשהו לומד לחיות מחדש, ועד שאתה ממלא את האנרגיה, שוב חולרה הזה בא לאכול ממך את האנרגיה, שוב תעזרי לו, והוא ילכלך עלייך, או יעשה איזה פאנצ'ר, או יעשה איזה קומבינה, ופתאום אתה מוצאת את עצמך שאתה במקום להסתדר ולהתעסק עם הפרויקטים שלך, עם החיים שלך, עם האנשים שאתה אוהב לעזור להם, עם האנשים שאתה רוצה לטפל בהם, עם האנשים שאתה רוצה לעבוד איתם, אתה פתאום מוצא את עצמך בפח זבל בין האנשים שמבקשים עזרה אבל מלכלכים עליך ימינה ושמאלה, מייצרים סיפורים עליך מלוכלכים, ואתה מוצא את עצמך כולי בפח זבל עם האנשים האלה, זבלים נגיד ככה. מה לעשות? לעזוב. אין דרך אחר. או ללכת לבית הקברות, או לעזוב אנשים האלה, לא לעזור. להוריד עזרה למינימום. והגיע הזמן שגם מינימום אתם לא ירצו לתת. כי או למות או לברוח. לברוח לפעמים קשה. אני בן אדם עם ידע, אני בן אדם שיודע לתת אנרגיה, לקחת אנרגיה, הרבה אנרגיה סביבתנו, רק אנחנו לא יודעים לקחת אותה. אני למדתי לעשות כזה מיקוד, לקחת אנרגיה, למסור אותה לבן אדם שאין לו כבר כמעט אור לחיים. ובפיזיקה
עוד אין מחלות קשות, מחלות קשות אני לא מטפלת, זה מאוחר כבר, זה לרופאים. אבל פסיכוסומטיקה מלא ורופא אומר הכל בסדר ובן אדם נגמר, אוקיי? זה אפשר לטפל, אפשר להדליק את האש שיש בתוך הבן אדם הקטנצ'יק שנשאר, כי המשבר עוד לא יצא לפיזיקה מתי שמחלות כבר קשות, זהו. מה עוד קריון אתה רוצה להגיד לנו? מה צריך לעשות? לברוח, לא יעזור כלום. לברוח, אם אתם לא מסתדרים לבד, גם אני לפעמים עם כל הידע שלי לא מסתדרת לבד, אז אני מבקשת מאנשים שיותר חזקים בארציות, כי אני גם מתבלבלת לפעמים. למה אני כל יום מקבלת ידע? כי אני מתבלבלת, האנשים האלה מבלבלים מוח, אוקיי? כמו היפנוזה, כמו קונדום על הראש, עושים היפנוזה, ואתם מתעסקים איתם, כמה שיותר אתם מתעסקים עם האנשים האלה, כמה שפחות אתם מבינים מה קורה בכלל בחיים שלכם. כי אתם מוציאים את עצמכם שאתם לא מביאים פרנסה, לא רוצים לעבוד, לא רוצים את השליחות שלכם. נגיד שליחות שלי ללמוד, לקחת ידע ולתת לאנשים שלא יכולים להוציא את הידע בסיטואציות שלהם, בשביל לצאת מהסיטואציה שלהם. היום אני מספרת לכם איך לצאת מהאנשים האלה. זה יכולים להיות קרובים, אוקיי? אז תחפשו ותפנו למוסדות שהם מטפלים באנשים האלה. כי קרוב משפחה זה כואב מדי. אתם נדבקים מקרוב משפחה שנמצא בשליליות בתדר מאוד נמוך, אתם פשוט נדבקים והוא גומר אתכם, כי אין לכם כוח מספיק להתמודד. בגלל זה מתי שאתם פוגשים בן אדם הזה, אתם רועדים מהפחד, כי נשמה מרגישה תמיד מה מסוכן לגוף. הנשמה זה GPS שלכם, האינטואיציה שלכם זה לא פנטזיה, זה לא מיסטיקה, כי אנחנו מקבלים אנרגיה מלמעלה, מבריאה, ממלאכים, ממשפחה שתומכת בנו, שנמצאת למעלה בממדים גבוהים, שאנחנו מבקשים עזרה במצב קריטי שאין אף אחד, הם באים, עוזרים, פתאום מתחילים להתקשר אליכם אנשים נכונים ונותנים לכם אור לדרך, אוקיי? זה יכול להיות פסיכולוג, זה יכול להיות עובדת סוציאלית, זה יכול להיות חבר שפתאום פגשתם והוא נתן לכם דרך, זה יכול להיות לקוחה שלכם שפתאום נתנה לכם פאזל שהיה חסר לכם, זה יכול להיות בן אדם כמוני שיכול להיכנס למרחב של המידעים ולהוציא אינפורמציה, מידעים דווקא בשבילכם באותו רגע שאתם נמצאים. לכל אחד יש רשימת חוויות, ודווקא בנקודה שאתם נמצאים אנחנו יכולים למצוא מידעים שיהיה בריא לשמוע אישי לכם, כי אנחנו כולנו עוברים אותם שיעורים, אבל אנחנו בשלבים שונים. אחרי שלב שעברתם נכון, צריך שיעורי קרמטים לעבור נכון, בשביל שלא להיות חולים. אחרי שיעור אחד מגיע שיעור שני. הם דומים אחד לשני. אם אתם תשמעו את ההקלטה הזאת בעוד כמה שנים, אתם תראו שאותו מהות שהיום מלאך קריון דרכי מוסרת לכם, שהוא אקטואלי. אוקיי? ושאתם בדיוק מבינים מי בדרגה שלכם עושה ממכם פרייר, למה אתם פרייר, ואתם תבינו אחריות על זה שאתם פרייר עליכם, כי אתם קיבלתם היום מידעים, אתם יודעים מה קורה. אם אתם תרצו שאני אמשיך למסור את המידעים, כי אני זקוקה בהם, אם יש אנשים כמוני שזקוקים במידעים האלה, תשימו את הסימן מתחת לוידאו, ויכול להיות שאני אמשיך מתי שיהיה לי כוח. אוקיי? פורים שמח לכולכם וגם לי. אני הרווחתי קפה שלי, אתם הרווחתם קפה שלכם. אם אתם מרגישים אחרי סרטון הזה שנהיה לכם יותר קל, יותר שקט, יותר כיף,
אז אתם קיבלתם ריפוי. זאת אומרת, השיווי תדר איתי קרה. וקיבלתם ריפוי ממלאך קריון, כי אני בתדר עם מלאך קריון. אני השוויתי תדר איתו. עשיתי שיווי תדר. בשביל לרפא את עצמי, כי איש ידע גם מפחד, כי הוא גם בן אדם רגיל, ורק מתי שהוא מתחבר לכוחות עליונות ומבקש תצילו אותי ותצילו את הפציינט שלי דרכי, אז עוזרים לנו לייצר ריפוי בתנאי שכל השלושנו, גם המלאך קריון, גם המשפחה שלי, גם המשפחה שלכם שתומכת ואוהבת אותנו, מוכנים לעזור לנו, כי יש מצבים שלא נותנים לעזור לבן אדם, לא הולך. לפעמים המידעים סוגרים, הזמן לא הגיע, לא רוצים לעזור, כי בן אדם צריך לסבול עוד עד שהוא יבין, עד שהוא יהיה מוכן לקבל מידעים. אז אני עכשיו שמה פרוגרם שמידעים, מה שאני נתתי, ישמו ויראו רק אנשים שמוכנים למידעים האלה, ושהיו זקוקים למידעים האלה, ושהיו זקוקים לריפוי שדרכי קיבלו, בזמן שהיו שומעים ומקשיבים. התדר שדרך קול שלי עבר עליהם בתור הריפוי. זהו, צריך לסיים. חג שמח. אל תשכחו, אם זה היה מעניין לכם, להשאיר בשבילי סימן שאני צריכה להמשיך. אחרת אני באתר שיש לי ברוסית התעסק עם קלפים טארו. זה גם מעניין, אבל בשביל להוציא אינפורמציה אני לא צריכה טארו, פשוט אני אוהבת טארו. גם, אני אוהבת הרבה דברים שנותנים ידע. אוקיי, כל טוב. עם האהבה, עם האחדות ועם ההרמוניה, שולחת לכם גם. אני קיבלתי. ביי.